וואו, איזה פריט יפה. צריך עזרה במקרה? לא, תודה, אני מסתדר. מתן קונה את הלוק הראשון שלו אחרי שהוא עשה גאלה. אני כמו אלי בארבע בבוקר שאתה הולך לפיצוציה, המוכרים. כן, אתה נראה לי טיפוס של לוינסטון לייב. הם גם קוראים לך בשם של המוצר שלך, במבנוגת, בוא רגע, בוא. מתן איך השולחן הזה? היית לוקח? לא, אחי, זה 1,000 שקל. מה פתאום? זה 999. אפשר 2 כאלה? ועובד פה. וואו, מתן איך המכנס הזה? תלוי. אנחנו נוסעים עכשיו לתחרות הקינגונג. זה ליין שאתה רוצה לקחת המון המון זמן. מאז שהתחלתי סטנדאפ אני רוצה לקחת את הליין. והיום אתה לוקח אותו. אני מרגיש את זה. אני מרגיש את זה. כי אם אני לא לוקח, אתה שורף את כל הפוטג' הזה. כן. צריך להרגיש היום, אני לוקח את זה. אני לוקח את זה. הוא סימה של כולם. הוא סימה של כולם. הוא סימה של כולם. סימה של כולם! עכשיו אפשר להשתמש בכל הפוטאג' של מקודם. רגע, במה זכית? ב-200 שקלים חדשים, אחי, יש תמונה. שוברים את תל אביב? שוברים את תל אביב? שוברים את תל אביב. תהיה גבר, שוברים את תל אביב? אחי, אשל לכולם! רגע, סליחה חברה של זה. יש פה פאקינג משטרה, גפן. גל מתמודד עם זה מצוין. איזה תגובה של שיקורה הביאה, אני אומר לה, גפן יש פה משטרה, יאה! לא, לא. אורית, אוריתם פה, בחיית. בא לי קרוסף, גפן, גפן, לאן? Deep in that pussy, yeah, I'm drowning. גפן, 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 לצלם את זה. לידור, תירגע, עם הקיצוניות הזאת שלך, מאז שחזרת להתאמן כבאדי בילדר, תראה שטוב אתה עושה לי בשוק. כמנכ״ל, זה נראה לך הגיוני כמנכ״ל? חד משמעית לא. אני צריך להיות פה פחות. שלום, שלום, אפשר את מנכ״ל מייבייפ? הוא מתחת לשולחן סנוקר, אני אחזור אליך שהוא יצא, אוקיי? בואו נשחק משחק סנוקר. אחי, זה לא הזמן לסנוקר, נו, שר. משחק אחד. אחי, זה לא הזמן אבל. לידור, כפר עליך, תגיד לו שזה לא הזמן. יש זמן לקמפיינים סבבה, מתמסחרים בכיף, אבל בואו נשחק סנוקר. אחי, אבל זה מה זה לא הזמן? למה יש לנו שולחן סנוקר? כדי לשחק בזמן הפנוי, חלאס. מתי הזמן פנוי, מתי? די, אני סוגר לך חופשת סקי! סוגר לנו חופשת סקי. מתן, קדימה, תעזוב אליי בכדורים. אני לא מביא לך כדורים, אחי. אתה עושה משחק זרים. אני לא יכול לקום על הבוקר ולצלם עכשיו קמפיין. זה קשה לי, אני רוצה קצת תודה. כי סנוקר זה מה שיעזור. מה הבעיה בזה? מה אתה עושה? לא, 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 סע, סע, סע. די, די, למה? בואי נשחק סנוקר, לידור! ואז נצלם את הקמפיין! מה אתם עושים? איך אני אצלם קמפיינים? ידיים אזוקות. זה כואב, שחרר קצת! וואלה, זה כואב! תוכל להגיד, וואו, איזה טעים זה לא אקר. וואו, טעים זה לא אקר. תודה רבה, יש לנו את זה. שלי שומרת על החנית שלה, אז באנו לראות רק שהכל בסדר. איך הולך עד כה? אחי, יש לי ישנה, אסור לך לצעוק. מה? כן, אנחנו צריכים לצאת החוצה, שם אפשר להשתגע. אז הצלחת בעבודה שלך? הצלחתי. אפשר לראות את הישנה? לא. הצופים יחשבו שאני משקר עליהם. הם פשוט יצטרכו להאמין. אתם שומעים? כן. אוקיי. היא ממש מסטולה. נו. אני צוחק ממש חזק. בינינו? נו. את הכי שווה בווילה. תעברי לגור שם דחוף ותצאי עם מתן אמן סלע. ואז יש לך תמונה של ג'ינג'ית כאילו כוסית בהגזמה, כאילו בהגזמה. היא מדברת? היא שומעת אותנו? שלי, את שומעת אותנו? אם את שומעת, תגידי לתינוק שתסתום את הפה שלה. מנסים ליהנות. גדמת. הם פשוט אומרים את מה שכולם חושבים. זה לא בסדר, אבל. אני יכולה לבנות משהו משלי, ואתה גם ג'ינג'י, אתה תגיד מה... ברו, כל תלך עצור. הוא גם ג'ינג'י? כאילו, היא מצאת כל האחים העבודים שלה. יש מצב שגם אתה ג'ינג'י גל? זה פיצריה שאפשר להרים בצ'ייסרים? זה שצריך להרים בצ'ייסרים. בסטארט-אפ! זה פעם ראשונה שאני נתקל בדבר כזה, זה מגניב. והוא זה אקו. אלוהים שלי, משמיים בא אליי ואמר לי כך. באתי משמיים. ולא היה מלאך ולא היה שלום. כמעט הייתה נשיקה. בוא אליי. זה איך ממני. איזה מגזים הוא, אבל תמיד כך שאתה לא מצלם, אז הוא אומר לי, יודע, זה סתום, בשביל הקטו, וזה אני אומר את זה. לא, אתה רוצה לדבר עליי בצורה כזאת, אתה הבנת אותי? אוקיי, בואי נרגע עם כל הגלי אתרי שעפה פה מהבן. מישהו יכול לפתוח את האוטו? איפה הפתרות? לא. די, נו, מה, אני מסתלבטים עליי עכשיו, אחי, אין לי כוחה. אני לא יודע איפה המפתחות של האוטו. הם בבר הראשון, נראה לי. תגיד לי מה, אתה מסתלבט? אני לא חוזר לשום. לא. שכחנו את המפתחות של האוטו בבר. אתה רציני עכשיו? אני נשבע לך. הולכת להתחיל לפקוט, אתם יכולים לראות בכי אמיתי. אני נשבע לך. אתם יכולים לראות בכי אמיתי. יש פה, אתם עושות לי מתיחה, אתם מתחות אותי? אתה מותח אותנו. עושה לי פסיכולוגיה הפוכה. לא! לא! אני לא יודע איך אני מצלם תוך כדי, אתם רואים מה זה? נדפקתי, אנחנו במצב לא טוב. לא מאמינה.
שאני עושה את הדרך בחזרה לבר שממנו יצאתי כדי ללכת הביתה, אני חוזרת אליו עכשיו. אולי לוותר על האוטו. בוא נמכור את האוטו. אולי לוותר על האוטו. תראה מה הם חושבות, אין פאקינג אוטו, מה ארוחת בוקר, מה אתה ציניתי עכשיו? מתן, תהיה צ'יל, תהיה זורם. תהיה צ'יל. מתן, תהיה צ'יל. ואנחנו הולכים עכשיו. מחפש את המפתחות שלך. אולי זה שם, היינו בכל כך הרבה מקומות. זה כיף לך לחפש את המפתחות? כאילו, אתה מבין, אתה היה לך זקה, אתה כוכב רשת, אני כאילו עובדת... מה זה? אז תעשו משהו מצחיק, תעשו טובה. תוריד חולצה? אוקיי, עכשיו תעשה לי איזה מוב ככה מיוחד, משהו שאתה יודע עליו. די, תהיה עדינה! עזבתי אתכם לשתי דקות. בוא לי להביא לך את זה. מה זה? אומייגוד! אוהו! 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 לא יודע, קיבלתי ממישהו זר. ממישהו זר? כן. ממתן, ממך? זה אתה? לא. מי הביא לך? מי זה גל? זה אני. זהו להם חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. שאלאוט לניתן ססון, ניתן תודה רבה שאתה צופה. תרשמו כמנו, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בוולוג הבא חברים, לאהבתכם.